Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre retransmission hebdomadaire des informations d'Arutz Shtaim, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios de Arutz Shtaim, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. Plus de 3 semaines après que la mosquée Al-Aqsa est devenue le baril de poudre qui a embrasé Jérusalem, la Judée-Samarie et même la frontière avec la bande de Gaza, Jérusalem espère maintenant que l'entente conclue hier ramènera le calme. לישראל יש עניין בהצבת מצלמות בכל חלקי הר הבית. ראשית, כדי להזים את הטענה שישראל משנה את הסטטוס קוו. שנית, כדי להראות מאין באמת באות הפרובוקציות. אני מקווה שזה יסייע להרגיע את הרוחות, לפחות בעניין הר הבית. Il faut dire que la promesse israélienne de permettre aux Juifs uniquement de visiter Al-Aqsa et de réserver le droit de culte aux musulmans n'apporte rien de nouveau. Tout cela est conforme au status quo connu. Néanmoins, le Premier ministre a réussi hier soir à apaiser les craintes, palestiniennes ou jordaniennes, quant à une future modification du status quo. This is a commitment that we welcome very much here, and we hope to see that those commitments are implemented on the ground. And I believe this will allow the violence to end. Les Palestiniens soutiennent que ces dernières années, quelque chose a changé sur le mont. Plus de Juifs visitent les lieux, certains essayent de prier, et surtout le paysage a changé avec l'arrivée de personnalités publiques, de députés et même de ministres du gouvernement israélien qui appellent ouvertement à modifier le status quo. Le mufti de Jérusalem, un poste qui a fait les manchettes ces derniers temps, nous confie aujourd'hui. Nous n'avons pas encore décidé si nous acceptons la présence de caméras. نحن لا نستطيع أن نبين اليوم موقفنا من هذه الكاميرات هي مقترح هي من اختصاص الدائرة المشرفة على المسجد الأقصى المبارك. Toute tentative de mettre le mufti au défi quant à l'histoire du mont du Temple reçoit une réponse claire. إسرائيل واليهود بيقولوا إنه بيت المقدس اليهودي محل العبادة كان هناك في محل المسجد الأقصى قبل 2000 أو 3000 سنة. هل تصدق إنه بيت المقدس اليهودي كان هناك؟ فالمسجد الأقصى هو مسجد إسلامي منذ أن وجدت الخليقة على هذه الأرض. وبالمقابل كان مكان لعبادة يهودية؟ لم يكن في يوم من الأيام إلا مسجدا. L'entente d'Amman est-elle la clé d'un apaisement sur le terrain? Nous le saurons dans un avenir proche. Mais en tout cas, il convient de se demander pourquoi cette tentative intervient seulement après 1 mois ou presque de violence. Ce n'est pas la première pluie, mais un déluge hivernal. 1h30 d'averses infernales, de vent, de grêlons et d'éclairs a semé le chaos sur le littoral. Les vents qui soufflaient à une vitesse de 100 km/h ont entraîné l'effondrement d'une grue à Tel Aviv. Fort heureusement, personne n'a été blessé. Les vents puissants qui ont déferlé sur Netanya ont également fait s'écrouler une grue immense, sans causer là non plus le moindre blessé. Un ouvrier a été tué par l'effondrement d'un mur à Pardes Rana et une jeune fille a été grièvement blessée lorsqu'un arbre s'est abattu sur l'autobus dans lequel elle voyageait. היו כאן בגבעתיים ותראו למה זה גרם. עץ התמר הענק הזה פשוט קרס כאן על צומת מרכזי בעיר סמוך לדרך השלום. Les grêlons ont brisé des pare-brises dans le centre du pays. מה קרה לך לאוטו? ברד ירד בגודל של אבנים וניפץ לי את השמשה. La ville de Kfar Saba semblait avoir été frappée par une catastrophe naturelle. Des arbres se sont écroulés dans tout le centre-ville. Ici, l'arbre aussi a entraîné dans sa chute un réverbère et un feu vert. מזג האוויר כזה לא היינו מוכנים לדבר כל כך דרמטי ולמרות כל העבודה שאנחנו עושים כל השנה יש במקרה כזה קיצוני יש נפילות. La rue principale Weizmann était bloquée jusqu'à l'évacuation. L'électricité s'est interrompue et des câbles nus pendaient des poteaux sur les trottoirs. Des dizaines de milliers d'usagers ont été coupés du réseau électrique, surtout dans le Gush Dan et dans le Sharon, pendant de longues heures. התחושה הכללית היא של מדינת עולם שלישי. בשל מזג האוויר החריג, שירות 103 מטפל כעת בפניות בנושאים הקשורים לאספקת חשמל בלבד, וזאת עד להודעה חדשה. צפי ראשוני עד השעה 8 בערב.
Une vague charriant de la boue, depuis la rue, a pénétré dans cette petite pâtisserie et l'a inondée. Les employés, paniqués, n'ont même pas réussi à fermer la porte et le flux s'est engouffré à l'intérieur. L'eau a atteint 30 cm de hauteur. היה לנו פה הצפה שלא היה דבר כזה 40 שנה בכפר סבא. זה הרס לי את כל החנות, אני לא יכול להמשיך לעבוד ככה. ייקח לי לצאת מזה אולי קרוב לחודש. À l'école Ami Assaf dans le Sharon, les études ont été interrompues en raison de nombreux dégâts faits par le vent dans les cours et les classes. Des flaques immenses et des inondations ont entraîné la fermeture des rues et de routes principales. La pluie incessante a-t-elle aussi apporté sa contribution aux bouchons du dimanche. L'eau a également coulé à Eilat. En raison des inondations dans le Harava et le Negev, des routes centrales ont été bloquées à plusieurs endroits. Ces inondations se poursuivront cette nuit et demain. Dans l'après-midi, la pluie s'est affaiblie, mais a recouvert tout le pays. L'automne a débuté sur une tempête qui a duré moins de 2 heures. Et avec de tels dégâts, on ne peut que se demander s'il ne faudrait pas une préparation plus rigoureuse avant les averses. Qui arrive bien entendu chaque année. יגאל עמיר מסתכל על המדרגות. הוא קם ומתחיל להתקדם. ועכשיו הוא ממש קרוב ליצחק רבין. רבין ממשיך. יגאל עמיר שולח יד כדי לשלוף. ועכשיו זה קורה. בחדר ניתוח. אז לקח אותי ברבש הצידה, ושהייתה שם מהומת אלוהים. אמר שמעון, בוא הנה. מה אתה? ואז חיפשתי את לאה. קראתי ללאה, אמרתי לאה, הנורא מכל. היא עוד לא ידעה את זה אז? לא. מה אתה? כאילו, אתה בישרת לה? בישרתי, אני אמרתי מה שידעתי, זה לא בשורה. אמרתי לה, אנחנו הולכים לחדר. לקחתי אותה, ועלינו שנינו לחדר, שבו כבר שכב יצחק ללא רוח חיים. והדבר הכי מפתיע היו פניו. כאילו בא למנוחה והנחלה. כאילו ירד על שקט. היה קשה להאמין. יומן לאה הייתה בדמעות. היא ניגשה להיפרד ממנו. כשהיא גמרה, ניגשתי אליו. נשקתי על ראשו. ואז ירדנו. איך אתה הצלחת לשכנע את יצחק רבין ללכת על מסלול אוסלו? כי הרי רבין, כשנהיה ראש ממשלה, הוא רצה ללכת על המסלול הסורי. הדבר המרכזי זה לשמור על מדינה יהודית ודמוקרטית. אוסלו זה, סוריה זה בצד. אי אפשר לעשות מדינה יהודית ודמוקרטית ללא הצד הפלסטיני והירדני. העיקר שהייתה בינינו הידברות אמיתית. אנחנו נפגשים כמעט כל יום שישי, יצחק בבית, רק שנינו. ושם דיברנו כדבר של רעהו, וכל אחד עמד על דעתו. אבל זה ב3 שנים האחרונות, נכון? כי, אתה יודע מה, אם אני אגיד בלשון עדינה, כן. עד השנים האלה שהוא ראש ממשלה ואתה שר חוץ, כן. אתם לא ממש סבלתם אחד את השני. שוב ושוב. תראה, אנחנו התחרנו. איזה בעיה של אמינות יש לך איתי, יצחק רבין? אני כתבתי נגדך ספר, אני קראתי אותך בשמות. אם היה כישלון, יצחק רבין הוא שותף מלא, צעד אחרי צעד, לכל הכישלון הזה. ואחרי שהוא ניצח, שנינו נפגשנו בארבע עיניים. ואמרתי לו באותה שיחה, תשמע, אם אתה הולך בדרך השלום, לא יהיה לך חבר יותר נאמן ממני. אם תסתה ממנה, לא יהיה לך יריב יותר גדול ממני. מה אתה אומר? כן, אדוני. וזה היה ההסכם. יגאל עמיר שוב לבדו.
הוא כבר רואה את פרס יורד במדרגות מטרים ספורים לפניו. פרס מסתובב ימינה, מפנה את הגב ליגאל עמיר והולך לכיוון הקהל. ושוב, יגאל עמיר עומד לבדו, חמוש באקדח, פרס מולו, מפנה אליו את הגב. לו רצה, היה יכול לראות בו עכשיו. אמרו לי שיגאל עמיר אמר שבהתחלה הוא רוצה לראות בי, אחר כך הוא רואה את רבין למעלה והוא חשב שיכול להרוג את שנינו. אז הוא עזב אותי ועבר לצד השני, למעלה. אני כמובן לא עלה על דעתי שזה בכלל רוצח, מאיפה יכולתי לדעת. אם כי קיבלנו אזהרה, יצחק ואני, שעומדים להתנקש בחיינו. אבל ערבים. ערבים. מפני שאמורים היינו לרדת ביחד במדרגות. במדרגות שראית עלינו ביחד, והקהל יצא מכליו. ואחר כך אמורים היינו באותם המדרגות לרדת ביחד. אבל אחרי שהתקבלה הידיעה הזאת, שב"כ ביקש שלא נרד ביחד, שאני ארד במדרגות האלה ויצחק ירד במדרגות מהצד השני. ונפרדנו למעלה. היום בשעה 12, סמוך לכפר דרום, התקרבה מכונית לאוטובוס אגד בקו 36 והתפוצצה. 5 דקות לפני השעה 9 החריד פיצוץ עז את מרכז תל אביב. 19 הרוגים, 60 פצועים עדיין מאושפזים בעקבות 2 פיצוצים עוקבים בצומת בית ליד הבוקר. והייתה דרך קשה, מלאת סכנות, מלאת אתגרים. אנשים חושבים שיצחק רבין הלך באיזה גן שושנים, איזה שטויות. התנגדויות והתנכלויות מבחוץ. את יצחק רבין הלבישו במדים נאציים, אלוהים. יש גבול לכל דבר. הוא הלך זקוף ושקט ובלתי נכנע. Military ID number 30743, retired general in the Israel Defense Forces in the past. Consider myself to be a soldier in the army of peace today. מר פרס, חשבת שהיום אנחנו נראה אחרת? זה מזרח תיכון חדש, מה שיש לנו פה. חשבתי, כן, זאת אומרת, חשבתי שהחזון שלנו ייראה אחרת, אבל כדי להיות מאוזן, בכמה דברים המצב היום יותר טוב, בכמה דברים הוא יותר רע. היום מה שקורה, רק בחודש האחרון נרצחו 10 אנשים, 112 נפצעו, זה בדיוק ההפך מהחזון שלך. ידידי יקר, זה לא עניין של מספרים. כל ילד, כל אם, כל בן. זה בשבילנו טרגדיה, לכולנו. נכון. יחד עם זה, ללא התמודדות עם הטרגדיה, לא נוכל להישאר מדינה יהודית ודמוקרטית וחזקה. וגם היום לא עבדה תקוותי. אנחנו זקוקים לשתי מדינות, אחרת נפסיד את הרוב. לא השתניתי, אני חושב שזה העתיד, וגם אם יש היום מתנגדים, ואפילו אם הם רוב, לא תהיה להם ברירה כשיראו מה הברירה האחרת. הברירה האחרת זה לא משתי מדינות, גם לא מדינה אחת, תהיה אינתיפאדה לכל החיים. הלך לעולמו. הבכיר של בני ישראל. קודם כל, אני אף פעם לא ראיתי את זה. לא ראית את זה עד היום? לא. אני זוכר את זה, אבל לא ראיתי את זה. לא ראיתי בווידאו. עכשיו אני אגיד לך מה עבר. הייתי בסערת רגשות. לא רציתי שהכל ייפול עליי פתאום. אבל ידעתי באופן צלול, מדינה לא יכולה להישאר רגע בלי שמישהו ינהל אותה. האיש הזה שניצח אותך בבחירות ב-96,
הוא מוביל אותנו היום בדרך הנכונה? בדרך הזאת שאתה מדבר עליה? אני לא יודע מה החלטת הרסוף. אתה עכשיו כבר לא נשיא, אתה יכול להגיד. אני אגיד לך, כשהוא נאם את נאום בר אילן, מאוד שמחתי. מאוד שמחתי. אבל מאז היו גם ביטויים אחרים, שאני לא אסכים למדינה פלסטינאית. ובממשלה שאומרים, זה דעת ראש הממשלה, לא הממשלה. כך לא מנהלים מדיניות. ואם רבין ואתה הייתם ביחד עדיין, אז זה היה באמת אחרת? איזה שאלה בעניין זה? בעניין זה לא היה צדק בינינו. אתה מתגעגע אליו? מה זה מתגעגע? כאילו חתכו חצי גופי. זה געגוע. הרגשתי חתוך. וזאת הרגשה שגם 20 שנה אחרי אתה מרגיש? כן, היא לא פסקה. זה שאני אמרתי אז, ואני חוזר ואומר היום, שני אנשים הם יותר משניים, ואיש אחד הוא פחות מאחד. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz Time, préparée à l'intention des amis de KKL JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. En attendant, au revoir et à bientôt.